ליגת 1-0 שיוצאת לדרך עם אווירה מחשמלת בנתניה. לעונה הזו נתניה תתקוף ימינה במחצית הראשונה באצטדיון הביתי שלה. כדור ראשון לצד ימין אל ג'אבר וישאר רגל ימין נתנוביץ, שימו לב אליו לתנועה שלו, זה תרגיל, זה אינו שבועת החוצה. נתניה פיבוריטית, ראינו את זה גם עם אחוזי, לא רוצה להזכיר את המילה המגונה של הגנת יתר, אבל השאלה אם זה מה שנראה בפתיחה בבשרת נתניה, תומסי מנסה להגיע והנה הביתה דלוי אלוקר ג'אבר מכניס אותו אל תוך הרחבה, תומסי מנסה להגיע, גיל יצחק וזה בחוץ, איזה מצב, היה גם נבדל. אנחנו רואים את ההחדה של גיל יצחק, שים לב, נבדל כמובן לא היה כאן, החלטה נהדרת של הכוון, גיל יצחק היה לו גם את הצ'אנס. כל עוד לא נוגעים זה בסדר, והנה הכדור מסתובב טוב, אין מי שיסיים, זה עדיין לא נגמר, זלטנוביץ' מנסה להגיע, זלטנוביץ' מעביר את הכדור, והביתה הולכת לידיים של דלוי, הלחץ אדיר של נתניה. וגם רוטמן מצטרף, והכדור נבעט החוצה. עוד ניסיון נתניהתי. בינתיים זה עובד פחות, אבל אולי זה יעבוד בביתר. הכדור אל אספריה, ואספריה מהיר, ואספריה בתוך הרחבה, זה נראה טוב, אבל הוא בועט! הוא בועט מזווית קשה. בועט מזווית קשה. בתבנית המשחק שלה לבנות רק על מתפרצות, בעיקר על אספריה ושואה. אספריה מראה את הכוח הפיזי שלו. כמובן יש פה שלמה נזהר לא לגעת ולא לייצר איזה מגע בפנדל, ואספריה בועט טוב לפינה הקרובה בניצן. לא, ונתניה תנסה לצאת קדימה, מהירות של טומסי. יש כאן עבירה, גולדנברג יחטוף כרטיס. תופעות מתפרצות, רק אתה יודע, התיאום עדיין לא מספיק טוב. כן, יש כאן עבירה. יפי של קצב יש לנו כאן ברבע השעה הראשונה. איך הולך על דאבל פס הזה? גיל יצחק נופל, אין עבירה, אבל שדה לוקח את הכדור. טומסי. יצחק על הדשא, טומסי בועט! ככה צריך. גם הוא אוהב את הכדור, אבל עכשיו רוטמן איתו. וזלטנוביץ' ויצחק, וזלטנוביץ' מקבל את הכדור, זלטנוביץ', למי הוא מוסר? הנה זה בא! מכבי נתניה, עולה ראשונה לנוח, גיל יצחק נמצא במקום, נותן פס אל הרשת. שים לב את התנועה הנהדרת של זלטנוביץ', הוא מקבל גם כדור נהדר, הוא עוצר ממש על קו, על הקו. התנועה אחורה של גיל יצחק פשוט תנועה גם נהדרת של חלוץ נהדר, זה לא זלטנוביץ' כמובן, זה ארט הוא זה שמוסר. לא, זלטנוביץ' עם הכדור לגיל יצחק. זלטנוביץ' כמובן, אבל גיל יצחק, התנועה שלו מקו החמש אחורה, לברוח מהבלם ולהישאר שם לבד, במסירה הנקייה של זלטנוביץ'. אספריה, אספריה עכשיו בין שניים, בואו נראה אותו עושה את זה, אספריה לבד, אספריה כל הדרך ועדיפה, איתמר ניצן. אתה בפיגור של 1-0, שים לב את נחמני, גם עכשיו, בסיטואציה עכשיו, וגם בסיטואציה עכשיו הוא צריך להוציא כדור רוחב לנחמני. הוא עשה מהלך גדול אבל. הוא עשה מהלך גדול, אבל הוא היה מושלם אם הוא היה מוציא כדור רוחב. זה מהלכים שאתה עושה, שאתה הולך ל... מסתובב. לוקח את הכדור זלטנוביץ', טומסי רוצה את זה, הכדור מגיע אליו, הנה טומסי, באחד על אחד, טומסי, דלוי לוקח. רצ'יץ' מבקש כל הזמן מהשוער לקבל את הכדור ראשון, גם במקרה הזה הוא מקבל ראשון, אבל הוא מוסר, מחזיר לו חלש. לא הסתדר בעמדה הזו, הוא יורד. חילוף. בר כהן נכנס. אין שם עבירה. ויש שם בר כהן. בר כהן מעביר את הכדור לאספריה. אספריה! יש! יש לו את זה!
איזה יופי של מבצע, ביתה ירושלים חוזרת, יוסי אבוקסיס לא מבטר, מכניס את בר כהן, מקבל ישר בישול, והאיש הזה שבא עונה שעברה יחזב כל כך. שים לב קודם כל ללחץ הנהדר, אבל שים לב לקבלת החלטות נכונה, אספריה צריך ללמוד מזה, בר כהן גם יכל לבעוד, אבל רואה את אספריה לבד בצד ימין, ומשם אספריה שהוא לבד, לא תחת לחץ של שחקן הגנה, רואה את נהדר לפינה החוקה, ועושה 2-1 ומחזיר את ביתר, חזק למשחק. סביליה, אני נהנה. ובכל זאת, טעות נוספת של גרצ'קין, והכדור של רוטמן. ורוטמן ימתין לאינו, ואינו פועד! שוב! קרוב קרוב. עוד אירוע, אינו לא רחוק בכלל. אינו בפעולה מאוד חדה, עם עוצמה אדירה בביתה. משחק הזה לזרום, זרגרי ועוד איבוד כדור. יש תיאבון לנתניה, גם לנו יש תיאבון. ראינו כבר שלושה. אולי הבא בתור מגיע עכשיו, זטנוביץ', עם הכדור זטנוביץ', כן! I love this game! I love this game! אדיר! 3-1 נתניה! יכולת נהדרת של אחד על אחד של זטנוביץ', הוא יודע כבר עכשיו שהוא רוצה לעשות גול, וזה גרצ'קין, אם אני לא טועה, זה מה הוא עושה לו, אוי ואבוי. אבל בוא נתמקד בזלטנוביץ', אחד על אחד נהדר, הטעיה נהדרת, הולך לרגל הנכונה, לרגל ימין, למרות שהוא עושה את הטעיה שמאלה, וואו, איזה מהלך ענק, איזה עבודת רגליים, והוא מוצא את הפינה החוקה ועושה שער, זה כבר עכשיו יכול להיות שערונה דרך. שמע, זו פעולה. בואו נראה עוד התקפה של נתניה. זטנוביץ' ממתין, טומסי עם הכדור, טומסי מאבד, ורוטמן מקבל, ורוטמן פועט, לא היה לוקח. מנסה להעט קצב, כי נתניה כל כך לוהטת, הנה מעביר את הכדור, טומסי עכשיו, טומסי! לא היה לוקח, זה שוב חוזר אליו, והוא מצליח לעצור את הכדור, ברחבה יצחק. טומסי לא ממהר, וריינשרייבר שורק 10 שניות לפני, קצת חמלה קלה לאבוקסיס. כן, בשואה, שוב פעם, מאבד את הכדור, כאילו במחזור שלישי רביעי ולא במחזור הראשון, הקצב שלה מאוד גבוה, והיא נראית נהדר. והנה אנחנו יוצאים לדרך אל המחצית השנייה, והנה הכדור הולך שמאלה אל טומסי, ברחבה זלטנוביץ' גם יצחק, וטומסי עובר, טומסי רוצה לכבוש, ובועט את זה, דלו היה לוקח. שחקני חוליית ההגנה, גם על השוער דלויה, גם על הבלמים שלו, מאוד מאוד לא אהב אבוקסיס את מה שהוא ראה. הוא אומר לשחקנים לקראת פתיחת המחצית, יש לכם 15 דקות להביא את ה-3-2 כדי שנחזור למשחק. בינתיים הבעלה ממשיכה, ורבי שי כהן חוטף כרטיס צהוב. עכשיו שדה. השירה האדירה במחנה הנתניאתי נמשכת, וזטנוביץ' נוגח החוצה. עוד הזדמנות למכבי נתניה. טוב, ממשיך הטיפול במגן השמאלי של ביתר ירושלים, ועכשיו גם ג'אבר מתאושש. אינו וזלטנוביץ', יצחק נכנס, טומסי, גם הוא כבר מתקרב אל הרחבה, כדור אליו, והוא פועט! וכמעט כובש! הוא מאוד רוצה לכבוש. כן, אז טומסי מגלה יכולות אדירות כבר בפתיחת העונה, וכאן שים לב לטכניקה, איך הוא שם את הגוף בצורה מושלמת, מוריד את הכדור, הכדור לא נוגע לו טוב ברגל, ולכן הוא גם נוגע קודם ברצפה, וזה מה שבעצם מעט את המהירות וגורם לדלויה למתוח את האיברים שלו. חייב לומר שדלויה פשוט מציל את ביתר היום. וגיל יצחק עושה תנועה, כדור לא אליו, ריאף, מעביר את הכדור ונפגע, ועכשיו יגיע כרטיס. שדה, אם שדה ירד עכשיו לעמדת הבלם על חשבון גלבוב, ואביב אברהם יתפוס את המקום באמצע. קודם כל, זטנוביץ' וזז קדימה, אז תשובה אחת קיבלנו. כן, זה ברור. עכשיו השאלה...
אינו משחרר את זה, ועכשיו מתפרצת עם ארבעה מול שניים. זלטנוביץ' הולך את הכדור לטומסי. טומסי צריך להעביר למרכז, והוא לא מצליח להשלים את זה. יש כאן עבירה, פנדל. ויש כאן פנדל. אני רוצה לראות האם מי שעושה את העבירה זה אבי, היה בתוך כל כך החלטי שכנראה אין ויכוח, ואכן, הנה, בוא נראה, כן. כן, אבל מי שעושה את כל ההתקפה זה אינו, שהוא פשוט משחרר את הפקק, את הלחץ של ביתר בצד ימין, והוא נותן כדור ארוך לזלטנוביץ' לצד השני, ומשם כבר, אתה יודע, ביתר הייתה כל כך מדוללת בחלק ההתקפי. תשמע, טומסי כמעט פספס את זה, אתה יודע, בסופו של דבר הוא סוחט פנדל, אין מה לומר, אבל הוא היה צריך להעביר את הכדור עוד קודם, אבל... זלטנוביץ' מול דלויה. זלטנוביץ'! איזה ספתח! איזה חג לאיגור זלטנוביץ'! שלושה במחזור הפתיחה, שלושה תוך 69 דקות. פחות אפשר להגיד על ביתר ירושלים, אבל מכבי נתניה מגובשת, מכבי נתניה חזקה, מכבי נתניה חכמה. אנחנו רואים את הפנדל, איך הוא זורק אותו לצד השני, את השוער, אבל אני יודע, אני חוזר להתקפה, איך הם יוצאים מלחץ, כדור לצד השני. שליטה של נתניה ברורה, היתרון שלה ברור ומוצדק, וזה עוד לא נגמר, זה יכול להיות החמישי. בן אילה ממתין לחמישי, ברקו מקבל את הכדור, ברקו! לא הפעם. העונה שעברה זלטנוביץ', 12 שערים, שלושה צמדים. זה דורו זה גם שלושה הראשון, ועכשיו הכדור הזה לא מספיק חזק. פייר הגיח בצד ימין. ייכנס למשבצת של גויגון, הוא עכשיו ייכנס להופעת בכורה, להרגיש קצת את הדשא אחרי תקופה ארוכה. טוב, תראה, קודם כל, חשבתי שזלטנוביץ' יקבל איזה סטנדינג אוביישן, אבל... אולי הוא רוצה להפקד על זה. אז יובל אשכנזי, כבר אמרנו, שחקנים נהדרים שקמים מהספסל, רעבים, ביתר נראית מבועלת, כמו שהגדיר את זה יוסי אבוקסיס בהפסקה. הנה אוחנה, פעולה ראשונה, אוחנה בועט! כמעט! וואו, כמה שזה היה קרוב. הוא מרון טל, שחקן קבוצת הנוער של המועדון, שהוא במקרה או שלא במקרה בנו של עידן טל. אז דור המשך למשפחת טל, עושה את צעדיו הראשונים בליגת העל. טומסי, הארטרץ עם התנועה, טומסי בועט, אלוהי לוקח. ואבישי כהן מנסה ומעביר את הכדור, אין שם נבדל של בר כהן, בר כהן ימתין לעזרה, הוא ינסה לבד, בר כהן בועט! חלש. אני חושב שהוא כבר פחות אופטימי. במשחק הזה אתה לא אופטימי, אתה יוצא מודאג מאוד. הנה עוד עלייה לכדור, וזה הולך החוצה. רן שרייבר ישרוק מיד. מכבי נתניה עושה פה הצגה גדולה. וואו, שיגעון. פשוט